ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמיו ירביע. הערב יהיה כשבח והודיה לבורא על העבר, ההווה והעתיד, נזכה לראות שיתגדל ויתקדש שמו בעולם מהרה. יוסף בן רחל ובני משפחתו יזכו לחוכמה, אהבת התורה, חזרה בתשובה, אריכות ימים, בריאות הנפש והגוף, ולגאולה שלמה מהרה. זיווג הגון מהרה לרותם בן בת שבע, אמן. בלחש אמן. הערב גם לעילוי נשמת הוריי, מנוחתם עדן, אמן. טוב, אנחנו היום נפתור לכם כמה דברים שבטח היו לכם שאלות במשך החיים ולא קיבלתם תשובות. עכשיו אני מקווה שתקבלו. בעשרת הדיברות שעם ישראל קיבל, כיצד נהגו אומות העולם כששמעו את הקולות העצומים של מתן תורה? למה בעשרת הדיברות, 5 דיברות ראשונות מוזכר שם השם, ב5 האחרות לא מוזכר? הרמב"ן מחלק את 10 הדיברות בצורה שווה. 5 מצד ימין, מצוות בין אדם למקום, 5 מצד שמאל, מצוות בין אדם לחברו. אבל מצוות כיבוד אב ואם נמצאת בצד ימין. לכאורה זה בין אדם לחברו. איך זה מסתדר? איך נכללות כל תרי"ג מצוות ב10 הדיברות? כל התרי"ג נכללות בתוך 10 הדיברות. למה חתם הקדוש ברוך הוא את 10 הדיברות במצווה שנקראת לא תחמוד? בחכמים אומרים, מפני שכולם, כל הדיברות וכל המצוות תלויים בלא תחמוד. ומי שמקיים מצווה זו שלא תחמוד, קיים את כל התורה. למה הפליגו חכמים כל כך במצווה זו? ודבר הכי חשוב, איך אפשר לצוות אדם לא תחמוד כשזה בא מן הלב? וכי אדם יכול לשלוט על הלב? הוא רואה משהו והוא חומד אותו. איך הוא יכול למנוע את זה? אז איך התורה מצווה דבר שלכאורה קשה לבצע? מאוד שאלה אחת, למה התורה ניתנה בחודש סיוון? מתחילים. הגמרא בעבודה זרה ט' מבארת לנו בשנת 2448 לבריאת העולם היה מעמד הר סיני. הגמרא בשבת פ"ו, זה היה בשבת קודש, בזן בסיוון, יש אומרים ו' סיוון, אבל זה היה בשבת. הגמרא במסכת זבחים, קט"ז, מסופר שהיה רעש עצום בכל העולם בזמן מתן תורה. עד כדי כך שכתוב וישמע יתרו. מה שמע? רבי אליעזר המודעי אומר, מתן תורה שמע. כאשר ניתנה תורה, היה קולו של הקדוש ברוך הוא מהלך מסוף העולם ועד סופו. וכל מלכי הגויים נבהלו ורעדו מהקולות הללו. כנגד זה נאמר במזמור, כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני יחולל איילות. בקיצור, 7 קולות נזכרו במזמור תהילים כ"ט, שהפחידו את אומות העולם. בשעה שפחדו הלכו להתייעץ עם בלעם הרשע. שאלו אותו, אדוני למבול ישב? האם הקדוש ברוך הוא מתכוון להביא מבול שוב לעולם? ענה להם בלעם,
וישב אדוני מלך לעולם. הקדוש ברוך הוא נשבע שלא יביא עוד מבול לעולם. אז מה זה הקול העצום שאנחנו שומעים? אמר להם אדוני עוז לעמו ייתן. הקדוש ברוך הוא נותן להם את החמדה הטובה שיש לו בבית גנזיו, תת-קעת דורות לפני שנברא העולם, ועוד 26 דורות משנברא העולם, דבר ציווה ל1000 דור. לכן יש את הרעש העצום בכל העולם. מה אנו הגויים? אם זה ככה, אדוני יברך את עמו בשלום. זה מה שהיה. והמדרש אומר על הפסוק בתהילים, ארץ רעשה, אף שמיים נטפו מפני אלוהים, זה סיני. עמודי השמיים התרופפו, גם ההר רעד מאוד, ויחרד כל ההר מאוד, הארץ רעדה, הגבעות התמוטטו. עם ישראל כששמעו את הדיברות פרחה נשמתם, נפשי יצאה ודברו. עד שהשליך עליהם הקדוש ברוך הוא טל תחייה. ואם זה מה שקרה לעם ישראל, שהם יודעים שהם מקבלים את התורה עכשיו, ודאי שהם לא צריכים למות, איך יקבלו המתים תורה? התורה תינתן לחיים, ובכל אופן פרחה נשמתם. אז על אחת כמה וכמה נבהלו אומות העולם. ורבנו בחייה מוסיף ואומר שאף החמה עמדה מלכת. במתן תורה, באותה שעה, אמר רבי יוחנן, היה שקט מוחלט בעולם. ציפור לא צייץ, עוף לא פרח, שור לא געה, הבריות לא דיברו, הים פסק לנוע, אפילו המלאכים והשרפים לא אמרו קדוש קדוש. כל העולם דמם בהחריש, ואז יצא הקול, אנוכי אדוני אלוהיך. למה? אם היה נשמע ולו כל אחד, אם הייתה תזוזה בעולם, היו יכולים להגיד יש עוד כוח חוץ מכוחו של הקדוש ברוך הוא. הנה כוח עצמאי שיכול לעשות משהו. ציפור צייצה, השור געה, הים נע בגליו, הכל עמד מלכת. דממה, רק קולו של הקדוש ברוך הוא נשמע. אין עוד מלבדו. עשרת הדיברות נחלקים, כפי שאמר הרמב"ן, לשניים. 5 מצד ימין, מצוות בין אדם לחברו. מצוות בין אדם למקום. 5 מצד שמאל, מצוות בין אדם לחברו. והרב יוסף אלבו בספר העיקרים אומר, הסוד והקשר של 5 הדיברות הנמצאות בצד שמאל, שזה הצד בין אדם לחברו, זה הולך בסדר מסוים, לא בחינם. שימו לב. מצווה ראשונה, לא להזיק גופו של חברך. זה לא תרצח. וגם לא תזיק את אשתו. לא תנאף. וגם לא את חירותו. לא תגנוב. וגם בדיבור אל תזיק לו. לא תענה ורעך עת שקר. וגם לא במחשבה להזיק לו, לא תחמוד. שמעתם איך זה הולך הסדר? הסדר הולך לא להזיק לגוף חבר, לא לאשתו, לא לחירותו, גם לא בדיבור ולא במחשבה. אלה 5 המצוות. לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה, לא תחמוד.
שאל טורנוס רופוס הרשע את רבי עקיבא, למה נזכר שם השם רק בחמשת הדיברות הראשונות ובאחרונות לא נזכר כלל? הגויים של פעם, הרשעים הגדולים ביותר, היו מעיינים בתורה יותר ממה שאנחנו. כמה אנשים בכלל שמו לב ששם השם מופיע 5 פעמים בצד ימין ובצד שמאל בכלל לא. והוא שואל את רבי עקיבא. משיב לו רבי עקיבא, כיוון ש5 הראשונות הן מצוות חיוביות כלפי השם יתברך, לכן מוזכר שמו. ומי שעובר עליהם אינו רע אלא לשמיים. אנוכי לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, זכור את יום השבת, וכבד את אביך ואת אמך. ואלה 5 הדיברות שהם כלפי הקדוש ברוך הוא. אבל 5 הדיברות האחרונות בלוח השני השמאלי, הן מצוות שחומרתן רבה רק כלפי הבריות, כמו שאמרנו. ולכן לא נזכר שם השם. מקשה הרמב"ן, למה אם כן כיבוד אב ואם נמצא ב5 הדיברות הראשונות? לכאורה זה מצווה בין אדם לחברו, היא הייתה צריכה להיות בצד השמאלי. מסביר הרמב"ן, לא לחינם נכתבה דיברה זו החמישית, לפי שהיא מקשרת בין המצוות שבין אדם למקום, לקדוש ברוך הוא, לבין המצוות שבין אדם לחברו. במסכת קידושין למד כתוב 3 שותפים ביצירת האדם. האב, האם והקדוש ברוך הוא. מה כל אחד נותן? האבא נותן עצמות, גידים, מוח, ציפורניים ולובן שבעיניים. הכל לבן. עצמות, גידים, מוח, ציפורניים ולובן שבעיניים. מה אמא נותנת? 5 דברים. העור, הבשר, הדם, השערות והשחור שבעיניים. והשורש של זה אדום. מה הקדוש ברוך הוא נותן לאדם? 10 דברים. רוח, נשמה, תואר הפנים, ראייה, שמיעה, דיבור, הליכה, חוכמה, בינה ודעת. ולכן, כשאנחנו מכבדים את האבא והאמא, שהם שותפים ביצירה, אומר הקדוש ברוך הוא, מעלה אני עליכם כאילו כיבדתם אותי. אז זאת אומרת, זה שייך לקדוש ברוך הוא גם, לא רק להורים. אם אתם מכבדים את ההורים השותפים שלי, אם אתם מכבדים אותם, אתם מכבדים אותי. אז יש לנו שילוב במצווה הזו, בין אדם לחברו, בין מצווה שבין אדם למקום. ומוסיף החינוך, משורש המצווה להכיר טובה למי שגידל אותך והיטיב לך. כי אם אתה כפוי טובה להורים שהביאו אותך לעולם, אתה גם תכפור בטובתו של המקום. כי אם אתה לא מרגיש מחויבות למי שמטיב לך פיזית, עיני עינה כמו שאומרים, אז מי שאתה לא רואה אותו, ודאי שתכפור בטובתו. כמה אנשים זוכרים בכלל את הקדוש ברוך הוא במשך היום כשמצליחים ללכת? יש יהודי יקר, חבר שלי, שרצה לבוא לפה, אבל הוא לא יכול לזוז, יש לו מקל הליכה, מסיבות כלשהם, והוא לא בא. ואתם הצלחתם להגיע. מישהו אמר תודה כשנכנס לאולם על זה שהוא הצליח להגיע? בזכות הקדוש ברוך הוא שנתן לו את כוח ההליכה? מישהו חושב כרגע שבגלל שהוא רואה ושומע אותי הוא צריך להודות לקדוש ברוך הוא על זה שעכשיו הוא רואה ושומע?
זה ברור לנו כאילו, הכל ברור, רק אם חס ושלום יקרה משהו, אולי נזכר בו. אבל עד שאנחנו מדברים שהקדוש ברוך הוא שותף, אז בואו אני אספר לכם סיפור מעניין. יהודי הגיע לאנגליה. המטרה הכנסת כלה. יש לו בת שהגיעה לפרקה ואין לו כסף להשיא אותה. יש שידוך, רוצים להתקדם, אבל כל אחד צריך להביא משהו. ואין לו כלום. אז הוא הלך לעשות שנורר באנגליה. שבועיים הוא מנסה, גרוש לא קיבל. פני, סנט, שום מטבע. בוכה. רואה אותו אחד בבית הכנסת בוכה, שואל אותו למה אתה בוכה? אומר לו אני באתי מסיבה זו ולא הצלחתי לעשות כלום. אמר לו תשמע, יש בן אדם מאוד מפורסם, עשיר גדול וקמצן גדול. אבל איך תדע, אם יהיה לך מזל, אולי הוא ייתן לך, אבל יש לו את האפשרות לתת לך כל מה שאתה צריך. מה יש לו להפסיד? הלך לשם, פתחו לו את הדלת, הוא רואה את העשיר יושב ככה עם הרגליים על איזה מסעד, עם פייפ, כן, ככה מתרברב, מה אתה צריך? מה לא תראה, יש לי ילדה שצריכה, כמה ילדים יש לך? אמר לו 11. נבל! אתה נבל ברשות התורה. אתה לא מתבייש להביא 11 ילדים ואין לך אפילו להשיא אותם? איפה האחריות שלך? תתבייש לך, ואתה בא אליי? וואו, איזה ביזיונות. לא רק שהוא לא אסף כסף, עכשיו הוא קיבל מנה לכל החיים. טוב, אין ברירה, הוא מסתובב לצאת החוצה. פתאום הוא עוזר אומץ, מסתובב אליו, ואומר לעשיר, וכמה ילדים יש לך? אמר לו 1. אמר לו, אתה יודע מה ההבדל ביני לבינך? אותי הקדוש ברוך הוא הסכים לקחת שותף 11 פעם. אותך הוא הסכים לקחת רק פעם אחת שותף. הרי הקדוש ברוך הוא שותף בילדים, לא? הוא מצא חן בעיניו התשובה, אמר לו, כמה אתה צריך? אמר לו, $60,000. אמר לו, קיבלת? בפעם הבאה, אם עוד פעם יהיה לך משהו עם השותף, תבוא אליי. הקדוש ברוך הוא שותף, שותף. גם אם יש לכם בעיות, חס ושלום, עם ילדים או משהו, תפנו לשותף. השותף הוא שותף, הוא רוצה בהצלחה שלכם. למה הוא הביא לכם ילדים? שתצליחו. אבל שוכחים את השותף, מחפשים רופא, פסיכולוג, פסיכיאטר, שטויות. יש שותף, דברו עם השותף. טוב, אחרי כל הדברים עדיין טעון ברור. למה בכל זאת בכיבוד אב ואם זה בצד של הדיברות הראשונות? סוף סוף אנחנו מקיימים את זה עם ההורים, שזה מצווה בין אדם לחברו. אבל נקדים להתבונן בקושיה של החתם סופר. בחטא של נדב ואביהו הובאו 6 טעמים שונים למה נפטרו נדב ואביהו. למי שלא זוכר, אלו הבנים של אהרון הכהן שהקטירו קטורת אשר לא ציווה השם, והם נשרפו חיים. למה הם נפטרו? אז כתוב, סיבה אחת, ויקריבו לפני אדוני אש זרה אשר לא ציווה אותם. זאת אומרת, הם הקטירו קטורת בלי רשות. בלי רשות.
סיבה שנייה, חטאו בזה שהורו הלכה בפני משה רבנו, אף על פי שיורדת אש מן השמיים, מצווה להביא אש מן האדיוט. סיבה שלישית, החטא היה שנכנסו למקדש שטויי יין. סיבה רביעית, אמרו על משה ואהרון, מתי ימותו שני זקנים הללו ואנחנו ננהיג את הדור. סיבה חמישית, חטאו בשעת מתן תורה, שזנו את עיניהם מן השכינה, ככתוב ויחזו את האלוהים ויאכלו וישתו. סיבה שישית, לא הולידו בנים. הם ממש הרגישו שהם מיוחסים כל כך, מי תתאים להם בכלל? הבנים של אהרון, הדוד שלהם מנהיג הדור, גדול הדור, משה רבנו מקבל התורה. האם דברי חכמים סותרים זה את זה? כל אחד אומר טעם אחר? ונראה שהחטא הקל זה שלא הולידו ילדים. אבל בזוהר הקדוש, בשם רבי אבא, מובא שהטעם העיקרי לעונש שהם מתו, זה בגלל שלא הולידו ילדים. שלא נשאו אישה. לכן לא היו ראויים להקטיר קטורת שהיא הנעלה בכל הקורבנות. איך יכול להיות שזה הכי חמור? מסביר החתם סופר יסוד עצום בכיבוד אב ואם. תקשיבו טוב. אדם צדיק ככל שיהיה, אינו מבין ואין באפשרותו לדעת כמה הוא חייב להיזהר בכבוד אביו ואמו. שמעתם? אף אחד לא יכול להגיע להבנה כמה הוא חייב להיזהר בכבוד אביו ואמו. ובזה תלוי אריכות ימים או קיצור ימים. כשהוא עוד ילד, וגם כשהוא נהיה בחור, ואפילו כשהוא נושא אישה, עדיין הוא לא מבין. אבל כשנולדים לו ילדים, והילד כבר בן 5, ואבא קורא לו לעשות משהו, והוא מסרב. האבא נפגע. נשאל אותו, מה קרה? אתה נפגע מילד בן 5? ואז הוא מבין. השקעתי בו 5 שנים. וככה הוא עושה, לא שומע, לא מקשיב, מתעלם ממני. ואז הרעיון מה זה כיבוד אב ואם מתחיל לחלחל. עכשיו אתה מבין מה זה לכבד אב ואם. כמה הם משקיעים, כמה הם עושים, כמה הם פועלים, ופתאום הילד מורד. וואי וואי וואי. ברגע הזה הוא מבין את שורש המצווה של כיבוד אב ואם. איך הוא נהג כלפי הוריו, וכמה נפגעו ממנו. והוא רואה כמה מעשים קטנים, דקים, שלא שמים לב עליהם, פוגעים. על פי זה מבאר החתם סופר. אמר הקדוש ברוך הוא, אינכם יודעים כמה גדולה חובתכם להיזהר בכיבוד הבורא. בשביל להבין כמה אתם חייבים בכבוד הבורא, קודם תתחילו ללדת ילדים. כשתבינו מה אתם מצפים מהילדים שלכם, תדעו לכבד את ההורים שלכם. אחרי שתדעו איך לכבד את ההורים, תוכלו להביט למעלה ולהבין איך לכבד את הקדוש ברוך הוא. נדב ואביהו חטאו בחטאים שהשורש אחד. הם לא הולידו ילדים.
ממילא הם חטאו ופגמו בעוד שני חטאים, כיבוד הורים ומורים, וזה גרם להם לא לדעת איך לכבד את הבורא, ולכן חטאו בעוד חטאים כלפי הקדוש ברוך הוא. עכשיו מובן למה כיבוד אב ואם הוא בצד הימני של הלוחות, בין הדיברות שבין אדם למקום, כיוון שמצווה זו היא סוללת לאדם דרך ישרה לכבד את הבורא. תשמעו דבר מדהים, שני נביאים גדולים ועצומים בעם ישראל, אליהו הנביא ואלישע הנביא, שניהם החיו מתים. אצל אלה שהרחו אותם, השונמית והצורפית, ומתו להם הילדים, והם החיו אותם. מכוח מה? מכוח זה שהם כיבדו אותם, כי הם פתחו להם פתח לארח אותם כל פעם שעברו. דרכם היו מתארחים בבית, והיו נותנים להם שולחן, מיטה ומנורה, וככה היו שוהים אצלהם בביתם, בעלייה, והולכים. הכרת הטוב, להחזיר להם, כשמתו הילדים, הם עשו מסירות נפש בשביל להחיות אותם, והם החיו אותם. שמעתם? אז אם הם היו מסוגלים, אליהו הנביא ואלישע הנביא לחיות מתים, שואלים חכמים, למה לא החיו את ההורים שלהם שמתו? ההורים מתו? מה הבעיה? תחיו אותם. הם לא הרגישו הכרת הטוב להורים כמו לאלה שנתנו להם אירוח. שמעתם דבר כזה? הנביאים הקדושים, בהרגש הטבעי שלהם, הורים זה הורים, כאילו הורים חייבים. ההורים שלי מה, לא ייתנו לי לאכול, לא ייתנו לי לשתות, לא יקנו לי בגדים, לא יחנכו אותי, לא ייתנו לי. זה כאילו מובן מאליו. אתה מצפה שההורים יעמדו בהתחייבויות. אתה בכלל לא חושב שאתה חייב להם. הרגש כלפי אדם זר שמכניס אותך הביתה, מארח אותך והכל, הוא יותר חד ומורגש ממה שאתה חייב להורים שלך. זאת אומרת, אפילו צדיקים גדולים שיגיעו למדרגות הכי גבוהות, לעולם לא יכולים להגיע עד ההבנה של עד כמה אדם חייב בכיבוד אב ואם. רבי יוחנן אמר שהוא היה מקיים כיבוד אב ואם 100% כל ימי חייו, והוא לא הגיע באחוז למה שכיבד עשיו את אביו. כי עשיו, כשהיה נכנס לאבא שלו, היה לובש את בגדי החמודות. כמו שאתה הולך לחתונה, הוא היה לובש בגדים לחתונה, ונכנס אבא שלו, קרא לו, רק רגע, מחליף את הסרבל, לובש בגדים לחתונה, עושה תסרוקת, ונכנס. אם הוא קרא לו אחרי רגע והוא כבר החליף, עוד פעם. וכל חייו היה ככה מכבד. זה היה זיוף ומרמה, אבל ככה הוא היה עושה. מישהו מאיתנו עושה כזה דבר? מה פתאום? נו, אז מה הבעיה? מה הבעיה לרבי יוחנן? מה הבעיה? אז תעשה גם אתה. כל פעם שהאבא היה קורא לך, היית לובש בגדים. הוא אומר, לא. זה חיקוי. זה לא בא מבפנים. יעקב אבינו פחד מעשיו בגלל כיבוד אב ואם שהיה לו, שהזכות הזאת תעמוד לו. תארו לכם מה זה. אפילו שזה היה מזויף. כי הוא אמר, יקרבו ימי אבל אביו והרגה את יעקב אחי. זאת אומרת, לא אכפת לו שאבא שלו ימות, העיקר שהוא יחסל את אחיו יעקב בגלל שלקח ממנו את הבכורה ואת הברכות. אבל בסך הכללי, בפועל, במעשים, היה כיבוד אב ואם. אז רואים שבשביל לכבד הורים,
זה לא פשוט. ואחרי שהם מתו, חייבים בכיבוד אב ואם עוד יותר. עוד יותר. צריך לדאוג, לדחוף אותם למעלה, לעילוי נשמת, עוד, כמה שאפשר. וכשאתם קיימים תורה ומצוות, ודאי שזה מעלה אותם. אין עילוי יותר גדול מזה. זה עובד אוטומט. לא צריך להתכוון. אני אמנם מתכוון כל הרצאה, אבל לא צריך. אבל אני משריש בעצמי את הכיבוד אב ואם כל הזמן. בהתאם לכך מובן מה שאמרו חכמים במדרש על הפסוק, יודוך אדוני כל מלכי ארץ, כי שמעו אמרי פיך. וואו, זה פסוק, אם תדעו לפרש אותו, אני נותן 500 שקלים למי שידע לפרש על מה נאמר פה הפסוק. יודוך אדוני כל מלכי ארץ, כי שמעו אמרי פיך. מישהו יודע לפרש? לא. מה זה אומר? זכית ב500 שקלים. איך אני שמח לשלם לאלה שיודעים תורה. מאוד, תכף אני אתן לך. תשמעו, יודוך אדוני כל מלכי ארץ, כי שמעו אמרי פיך. מלמד שכל המלכים בעולם עמדו מכיסאותיהם והודו לקדוש ברוך הוא. בהתחלה הם אמרו, הקדוש ברוך הוא דורש לכבוד עצמו. מה הוא אומר? אנוכי אדוני אלוהיך. אמרו כל מלך רוצה שלא יכחישו אותו. לכן הוא אומר אנוכי. כשהוא אמר לא יהיה לך אלוהים אחרים. אמרו כל מלך בשר ודם לא רוצה שותפים. אז לכן לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אחר כך הוא אמר לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. אמרו כל מלך יהיה אשר יהיה, לא רוצה שיזלזלו בשם שלו. כשאמר זכור את יום השבת, אמרו כל המלכים, כל מלך רוצה שיכבדו את היום המיוחד שלו. אבל כשהגיע לכבד את אביך ואת אמך, הודו לו כולם. הרי כל מלך אומר לחיילים שלו, כשתגיע להיות חייל שלי, כמו שאמרו לנו בצה"ל, תשכח מאבא שלך, תשכח מאמא שלך, אני אבא שלך ואני אמא שלך, אין לך משהו אחר, אתה רכוש צה"ל. נכון אמרו לנו ככה? ככה לי אמרו. אבל הקדוש ברוך הוא מה אמר? כל אדם חייב לכבד את אביו ואת אמו. על כן יודוך אדוני כל מלכי ארץ. המלכים מבינים מה הם רוצים. והם הבינו שהקדוש ברוך הוא לא דורש לכבודו. אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא קוראים לו מלך הכבוד. אתם יודעים למה קוראים לו מלך הכבוד? בגלל שהוא חולק כבוד לברואים. לא בגלל שהוא מבקש כבוד. בגלל שהוא חולק כבוד לברואים. כבוד חכמים ינחלו. טוב, אנחנו ממשיכים להעמיק בעשרת המצוות. יש עוד חלוקה, לא רק בשני לוחות. האבן עזרא מחלק את הדיברות לשלוש קבוצות. אחת זה מצוות בלב, השנייה זה מצוות בלשון, והשלישית מצוות במעשה.
איזה מצוות בלב? אנוכי לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי ולא תחמוד. אלה מצוות בלב. אנוכי אדוני אלוהיך זה להאמין שהקדוש ברוך הוא האלוהים שלך, זה אמונה בלב. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, זה בלב, שאתה לא מקבל על עצמך שום אלוהות חוץ מהשם. ולא תחמוד זה גם בלב. איפה חומדים? בלב. החלק השני זה מצוות בלשון. לא תישא את שם השם לשווא, זה בלשון. זכור את יום השבת לקדשו, זה להזכיר בלשון. לא תענה ברעך עת שקר, זה בלשון. אז הנה 3 דיברות בלשון, 3 דיברות בלב. במצוות במעשים, כבד את אביך ואת אמך, לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב. 4 דיברות שהם במעשים. אז יש 10 דיברות מחולקות ל3. 3 בלב, 3 בלשון, 4 במעשה. שאלות בסוף. לפיכך 10 דיברות כוללות את כל המעשים של האדם במחשבה ודיבור ומעשה. בזוהר הקדוש, במדרש רבה, ורבנו סעדיה גאון, אמרו טעם נוסף. למה בחרו את 10 המצוות הללו לדיברות? יש תרי"ג מצוות. למה מתוך התרי"ג בחרו את 10 האלה דווקא? למה לא משהו אחר? אלא בגלל שכל אחד מהם כוללת מצוות רבות. ואלה הם 10 שורש לכל התרי"ג. כל התרי"ג יוצאים מה10. מוסיף המביט בבית אלוקים חלק ג' פרק ל"א. מתוך 10 הדיברות רק 2 שמעו ישראל מפי הגבורה. אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים, זה שמעו מהשם, אנוכי. הוא אומר אנוכי, זה הוא. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, זה הוא אומר. 2 ראשונות הוא אמר. יותר מזה לא יכלו לסבול עם ישראל. לא יכלו. אמרו למשה רבנו, דבר אתה עמנו. הם לא יכולים לשמוע את הכל. אפילו שהכל היה בכוח, לפי כוחו של כל בן אדם. כי אוי ואבוי, אם זה היה בכוח יותר היו מתים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז רק 2 הם שמעו מפי הגבורה, כיוון שהם השורש של כל השורשים. אנוכי זה השורש של כל מצוות עשה, כיוון שאם אדם מאמין בקדוש ברוך הוא מחויב לקיים את כל המצוות עשה, והדיברה השנייה לא יהיה לך אלוהים אחרים, זה השורש לכל המצוות לא תעשה. למה? כיוון שכל הלאווים שיש בתורה הם שנואים לפני המקום, והם כמו אלוהים אחרים. עכשיו נתבונן בדברי אבן עזרא, הוא מנה בכלל המצוות שבלב 3 מצוות אמרנו. אנוכי לא יהיה ולא תחמוד. ונשאלת השאלה, מה העומק של המצווה לא תחמוד? עד ששמו את המצווה הזאת ביחד עם אנוכי ולא יהיה. שהם השורשים הגדולים, 2 המצוות הראשונות. איך לא תחמוד? מתחבר אליהם. ולמה אומר המדרש? למה חתם השם בלא תחמוד? ואמרו חכמים, לפי שכל המצוות תלויות בו. ומי שמקיים מצווה זו לא תחמוד, כאילו קיים את כל התורה. מה גודל חומרת האיסור לא תחמוד, שנכנס בקבוצה עם אנוכי ולא יהיה? למה המשקל של המצווה הזאת כל כך גדול?
אז בואו תשמעו מה כותב מעם לועז. מביא את רבנו בחיה בכד הקמח עוד שין. איך באמת כלולים כל תרי"ג מצוות בעשרת הדיברות. אז הנה, אנוכי כולל אהבת השם, יראת השם, חיוב להתפלל כל יום, קידוש השם, יראת בית המקדש ובית הכנסת, מצוות הגדה של פסח, אכילת מצה, איסור חמץ, שתיית 4 כוסות, ישיבה בסוכה, תפילין, מזוזה, פדיון הבן, תרומות ומעשרות, כל זה יוצא מאנוכי השם אלוקיך. מלא יהיה לך אלוהים אחרים יוצא כל עניינים שהם אסורים, עבודה זרה, כשפים, נביא שקר, מסית ומדיח, כתובת קעקע, קעקועים, העושה קעקוע עובר על לא יהיה לך אלוהים אחרים, קורחה, שריטה, כלאיים, שעטנז, שריפת עיר הנידחת, עובדי עבודה זרה, שיתוף עם גויים, כל זה נובע מלא יהיה. לא תישא, כולל שבועות, נדרים, הקדשות, חרמות, נזירות, חילול השם, בברכה לבטלה. כל זה באיסור של דיברה שלישית, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. זכור את יום השבת, כולל את כל המועדים, הקורבנות, התמידים, המוספים, ראש חודש וקידוש החודש. כבד את אביך ואת אמך, זה כולל את האיסור להכותם, לבזותם, לקלל אותם, לירום מהם, וגם לירום מחכמי ישראל. הלא תרצח כולל כל דיני נפשות שהם איסור לשון הרע. לא להימנע מצדקה. אם אתה לא נותן צדקה, אתה יכול להרוג עני. עני יכול למות. לא לבייש את חברו, זה שפיכות דמים. לא להשיג גבול חברו. לא לרדת לאומנותו. לא ללחוץ חבר לשלם הלוואה כשאין לו. בקל וחומר איסור ריבית. כל זה בלא תרצח. לא תנאף. זה כולל כל איסורי עריות ואיסור נידה. לא תגנוב. זה כולל את כל דיני שומרים, שוחד, הונאה, ואפילו גנבת ליבו של חברו. גונב דעת הבריות זה נקרא. מה שנקרא אצלנו ביידיש מחרטט. לא תענה. זה כולל את כל דיני עדות ועדים זוממים. לא תחמוד. זה כולל גם שלא ישנא את חברו וישיב לו אבדה, ועיקר העיקרים, ואהבת לרעך כמוך. כל זה יוצא מלא תחמוד. עכשיו מובן, למה לא תחמוד כולל את כל התורה כולה? מכיוון שמצוות ואהבת לרעך כמוך, היא כלל גדול בתורה, ולכן צירפו את לא תחמוד לאנוכי ולא יהיה לך. אתם מבינים? אם אתה אוהב לרעך כמוך, אז למה אתה חומד מה שיש לו? הרי אתה צריך לאהוב אותו כמוך. כמו שאתה רוצה לך, ככה אתה צריך לרצות שיהיה לו. אתה היית רוצה שיחמדו את שלך? לא. אז למה אתה חומד את שלו? אם היה לך ואהבת רעך כמוך, לא היית חומד. כי מה ששלו שלו, ומה ששלך שלך, מה שחלק הקדוש ברוך הוא לך, זה מדויק לך. ומה שנתן לו, מדויק לו. פעם אחד אמר, הלוואי והייתי עשיר כמו השכן שלי.
אמרו לו, אתה רוצה גם את המחלות שלו? לא, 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 לא. למה אתה חומד רק מה שאתה רוצה? לכל אחד יש חבילה. אתה אל תסתכל מה יש לו, אתה יודע כמה הוא יחיה, אולי הוא ימות מחר. ואתה צריך לחיות יותר. מה אתה מקנה בו? עכשיו נבין גם למה ניתנה תורה דווקא בחודש סיוון. מי יודע מה המזל של חודש סיוון? תאומים, יפה, תאומים. מה רמז הקדוש ברוך הוא? לא תאמינו. אם מישהו ידע עכשיו, למה? 100 שקלים. איך אני אשמור עליכם ערים? למה הקדוש ברוך הוא נתן במזל תאומים? לא תאמינו למה. נו, יש מישהו? מה? לא. לא. מה? מה? למה הקדוש ברוך הוא נתן את התורה בחודש סיוון שמזלו תאומים? נחמד, נחמד, אבל זה עוד לא 100 שקלים. עוד לא, עוד לא. לא, אתם לא תאמינו, תקשיבו טוב, זה לא יאומן כי יסופר, גם אני התפלאתי. הקדוש ברוך הוא רומז לאומות העולם. בואו תראו באיזה חודש נתתי את התורה. בחודש שמזלו תאומים. אתם יודעים למה? אני רוצה שיבוא עשיו, התאום של יעקב, יתגייר ויעשה רצוני ויהיה תאום ליעקב בקבלת התורה. שמעתם פעם דבר כזה? לא יאומן כי יסופר. הקדוש ברוך הוא, עשיו הרשע, ממתין לו, אתה תאום של אחיך יעקב. בוא, נתתי את זה במזל תאומים, בשביל שאתה תבוא וגם תקבל את התורה. מה יהיה בסוף באמת בגאולה? שכל העולם יהיה שפה אחת. ביום ההוא יהיה שם אחד ושמו אחד אצל כל העולם כולו. זה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא. הוא רצה בעצם לתת את התורה לכל העולם. לכן הלך אצל כל העולם, לא רצו. למה הם אמרו? שאלו את בלעם, מה השם עושה? אמר השם עוז לעמו ייתן. מה אמרו? השם יברך את עמו בשלום, שיקחו את זה, אנחנו לא רוצים. אנחנו לא רוצים. מי צריך תרי"ג מצוות? אנחנו כמו בהמות יכולים לחיות איך שאנחנו רוצים. אבל הקדוש ברוך הוא כן רוצה שאומות העולם גם יקבלו. זה הסיבה שנתן את התורה בחודש סיוון, שמזלו תאומים. בכלי הקר הוסיף עוד עומק. התורה ניתנה במזל תאומים, אתם יודעים למה? ואהבת לרעך כמוך. וזה מרומז בלא תחמוד. למה? אם אתה אוהב לרעך כמוך, אז אתה רוצה שמה ששלו יישאר שלו, ומה ששלך יישאר שלך. רוצה הקדוש ברוך הוא עם אחד מאוחד, כמו הפרסומות היום, כן? כמו פה. יחד ננצח. הקדוש ברוך הוא רוצה את עם ישראל מאוחדים, כמו תאומים, שיצאו מבטן אחת. כמו שכתוב בקבלת התורה, וייחן שם ישראל. כל המדבר כתוב ויסעו ויחנו. היה מחלוקות. רק פעם אחת כתוב וייחן שם ישראל, לשון יחיד, בלב אחד כאיש אחד. בזכות זה ניתנה התורה על הר סיני. בהר סיני הוא השפל בין ההרים, הכי נמוך, לא גבוה, הכי נמוך. ועל ידי מי? משה רבנו, הכי ענב מכל הברואים.
למה? שנזכור להמעיט את עצמנו ולא להרים את העיניים, להתאבות לעושר של חברו. ומתוך מידת הענווה יכולים לאהוב ישראל זה את זה כתאומים. למה יש ישראל הראשונה וישראל השנייה? למה קוראים לכם ישראל השנייה? כי יש אנשים שחושבים שהם מורמים מכם. הם הטייסים, הם הכלכלה, הם הסייבר, הם הפרקליטים, הם השופטים, הם ולא אתם. אתם נחותים. בשביל זה יש קפלן, ולכן רצו לעשות מדינת יהודה ומדינת תל אביב. הם לא שייכים לעם הזה, הם מעל העם הזה, הם יגידו לכם מה לעשות. לא יאומן. ככה לא תבוא אחדות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? מלחמה. ואז עוד פעם מתאחדים. אתם עושים מלחמה ביניכם, אני אעשה לכם אויב משותף, עכשיו תהיו שותפים ללחם נגדו. עכשיו תהיו ביחד בטנק אחד, בזחלם אחד, בנמר אחד, אתם תהיו ביחד שמאלנים וימניים, דתיים וחילונים, וכן הלאה. עכשיו אני אעשה לכם אחדות תחת פגזים. לא רציתם בבתי קפה? בפגזים. ניש צייכל, התורה ניתנה במזל תאומים, ואהבת לרעך כמוך. עוד דבר, למה סיים הקדוש ברוך הוא בלא תחמוד? במשנה תורה, בפרשת בית חנן, הדיברה האחרונה היא לא תתאווה בית רעך. השם אסר שני דברים, תאווה וחמדה. תאווה היא בלב, ככתוב כי תאווה נפשך, חמדה היא במעשים. לא תחמוד כסף וזהב עליהם ולקחת לך. פוסק הרמב"ם בהלכות גזלה ואבדה א' ט', שבין התאווה ובין החמדה הם, כשאדם רוצה לקנות חפץ מחברו, החבר לא רוצה למכור לו, השני לא רוצה למכור, אז יש שני שלבים. האיסור מתחיל בתאווה בלב, וממשיך כשהוא מנסה לשכנע אותו באופנים שונים, ואז מגיע חמדה ואיסור לא תחמוד. בהתחלה תאווה בלב, ואחר כך שכנועים והפצרות לקחת את מה שהוא לא רוצה למכור. זה כבר במעשה לא תחמוד. ושואל האבן עזרא, אבל איך אפשר לצוות מצווה על הלב? אתה יכול לצוות אותי שאני לא אגע במשהו, בסדר, זה ביד שלי. או שאני מגיש את היד או שאני לא מגיש את היד. אבל בלב אני יכול לשלוט על הלב. פתאום ראה אדם משהו והוא חומד. איך הוא יכול? איך אפשר לצוות אותי על דבר כזה? בספר החינוך הוא אומר, האמת שאדם יכול לשלוט ביצריו, ויכול לא לחמוד מה שיש לשני, ויכול לא לקנא בשני, ולא לחשוב למה יש לו ולי אין. איך? רבנו חיים ויטל בשער הקדושה חלק ב' שער ד' כותב, החמדה היא אב הטומאה, כל כך חמורה החמדה. אם אדם יחמוד לבסוף ישנא את חברו, יקנא בו ויעבור על כל עבירות שבתורה. יכול לגנוב, לרצוח, לנעוף, לשבע שמועת שקר, הכל בגלל חמדה. אתם שמעתם על אחאב שהיה מלך בישראל ועל כל העולם כולו. והוא חמד כרם של נבות היזרעאלי. היה לו כל הון שבעולם. הוא היה עשיר אדיר. אבל הוא חמד את הכרם
של נבות. וכיוון שהוא לא רצה למכור את זה, ואפילו לא להחליף בקרמים רבים, כי זה היה נחלת אבותיו, לא רצה. מה עשתה איזבל, אשתו של אחאב? אמרה, מה הבעיה? נסדר לך את הכרם. העמידה 2 עדי שקר, שנבות כאילו חס ושלום קילל את השם, והוציאו אותו להורג, והלאימו לו את הכרם, וקיבל. אז הנה החמדה מה גרמה? רצח. כי כשאדם חומד אין לו גבולות. לכן לא תחמוד היא אחרונה בדיברות. היא מסוגלת לשמור על כל התרי"ג מצוות. כי אפשר לעבור על כל המצוות בגלל הלא תחמוד. והיא המעצור לריסון המידות של האדם. והיא שקולה נגד 10 הדיברות. אבל איך לא נחמוד? האבן עזרא מסביר. אדם שיודע שלא יוכל להשיג משהו, לעולם לא יתאווה. האם אדם מתאווה לעוף כמו ציפור? ודאי שלא. תשאל, אתה רוצה לעוף כמו ציפור? כן. הייתי יכול לעוף לקניון. לא צריך אופניים, לא צריך מכונית, אין פקקים. הייתי עף כמו ציפור, מתיישב שם על הדלפק, קונה מה שאני צריך, חוזר במעוף, והכל טוב. אבל כיוון שזה לא אפשרי, אז לא עולה בדעתו להתאבות לזה. אז לא עולה בדעתו, כי דבר שלא ייתכן. לא עולה בדעתו, מה שייך לחמוד, מה שאי אפשר. אדם כפרי, אפשר שהוא יתאווה להינשא לבת המלך? מי ייקח אותו? מי אתה? יש לך ייחוס? אתה בן מלכים? בת מלך תיקח אחד מהכפר? אז הוא לא עולה בדעתו להתאבות ולחמוד את בת המלך. זאת אומרת, כל דבר שאתה יודע שאתה לא יכול להשיגו, אז אתה לא תחמוד. אתה יכול לחמוד בכל העושר שיש לביל גייטס. אתה יכול לעבוד ולהגיע על משהו זה. אתה לא, אתה יכול להגיד זה, לדבר. אבל לחמוד אתה לא יכול לחמוד. יש אנשים שיש להם יאכטות ב2 מיליארד. אתה יכול לחמוד דבר כזה? אתה יכול רק לשבת ככה להסתכל, וזה הכל. בשביל מה הם צריכים את זה? זה מה שאתה יכול להגיד, מה אתה יכול לעשות? אז לכן כל דבר שאתה יודע שאתה לא יכול, אתה לא חומד. אז מה זה אומר? שימו לב. אם אתה מאמין בשם יתברך, אז אתה לא תחמוד. למה? זה בדיוק אנוכי ולא יהיה לך. למה? אם אתה מאמין בשם, אז אתה יודע שהוא נותן לכל אחד בדיוק מה שראוי לו לתיקון נפשו ונשמתו. הוא לא נותן יותר ולא נותן פחות. ולכל אחד הוא נותן בדיוק מה שצריך לו לעשות את המשימה שהוא בא לעולם. בכלים שלך, בלב שלך, במוח שלך, בשכל שלך, באמצעים שלך. עם זה אתה צריך לעבוד את השם. חייל גולני לא נמצא למטה ואומר, למה אני לא במטוס למעלה, הייתי עכשיו מפציץ. אתה גולני, הוא טייס, כל אחד יש לו תפקיד בצבא. כל אחד בכלים שנתנו לו צריך להילחם. אתה לא יכול להגיד אני לא נלחם. למה?
למה אין לי מטוס? למה לא נתנו מצפון תל אביב, אני לא? מה, בגלל שאני מסדרות אז לא מגיע לי? אני לא נלחם. כל אחד בכלים שקיבל, גם בחיים, השם נותן לכל אחד בדיוק. איזה הוא עשיר? הנה זה אתם יודעים. ואמרתם את זה בחיוך. אבל אל תעברו על לא תחמוד. כי איזה עשיר באמת? בחלקו. לכל אדם יש חלקו שלו. שהקדוש ברוך הוא נתן לו את חלקו. זה חלקך, לא יותר. לא יותר. בינתיים, נכון? יכול להיות שהוא ייתן לך יותר. אבל כרגע זה חלקו. אל תביט על השכן ועל אחרים. זה אומר שאתה מאמין בשם. אם לא, אתה לא מאמין בשם. אתה חושב שיש אי צדק, אתה חושב שיש אפליה, אתה חושב למה ולמה, אז אתה לא מאמין בשם. לכן אנוכי, ולא יהיה לך אלוהים אחרים, ולא תחמוד, זה הולך ביחד. והבית הלוי מוסיף עוד דבר. יש תכונה בלב שלנו, כשאנחנו פוחדים, כל התאוות פורחות. אנשים נמצאים עכשיו בעזה, זה פחד גדול. אני רואה אותם רצים בג'בלאות שם, אני מפחד בשבילהם. מכל מקום יכול לצאת אחד עם RPG, וככה נופלים. יש להם עכשיו מחשבה על תאוות? אין, הכל פורח. בזמן שהאדם פוחד, אין תאוות. אז אם יהיה לנו פחד מהשם, לא נתאווה לשום דבר שלא שלנו. לא נחמוד שום דבר שלא שלנו. כי אם יש לנו פחד מאת השם, ואנחנו יודעים שהשם רואה אותנו, ויודע מה אנחנו חושבים, ומה אנחנו מרגישים, ואנחנו לא יכולים לרמות אותו, ממילא יהיה לנו פחד, כי אנחנו שקופים, שקופים, כל רגע אנחנו שקופים. יש סקנר עליך, רואים אותך בדיוק כל רגע. אז אם יש לך פחד מהשם, שלא יראה אותך חס ושלום, חושב מחשבות אבן, כל התאוות פורחות, לא יהיה חמדה, לא תתאווה בית רעך, ולא אשת רעך, ולא שום דבר, אתה תהיה מוגן. אז זאת אומרת, המצווה הזאת לא תחמוד, יכולה להתבטל ברגע, אם יש לנו פחד השם, ואם יש לנו אמונה שלמה, שהכל, הכל, הכל מאת השם, בדקדוק רב ניתן לנו, ממילא אנחנו נוכל לקיים בלא תחמוד, את אנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה לך אלוהים אחרים, וכל המצוות כולם שבתורה, אמן ואמן. מודה לכם על ההקשבה, למי שיש שאלות, בבקשה. יש הודעה שאני מתבקש להגיד, אנחנו מוציאים ספר הכולל 4 ספרי מוסר, 160,000 עותקים, מכיל את ספר שערי תשובה לרבנו יונה גירונדי, אורחות צדיקים, מסילת ישרים, תומר דבורה. זה יחולק בהרצאות, הנה כמו פה אתם רואים ספרים מחולקים בחינם, ובכל הארץ מי שרוצה להיות שותף ולהנציח שמות של נפטרים או הצלחות או פרנסה או זרע חי וקיים, יכול להיות שותף ב5,000 שקלים, ויזכה גם להקדשה בהוצאה בהתאם למה שהוא ביקש. מי שרוצה יפנה לארגון שופר. בהצלחה, זכות הרבים תהיה תלויה בו. כל מי שיקרא בספר, כל מילה תרי"ג מצוות. כן, שאלות. הנה הבחור באמצע, תן לו.
כן, מה אתה אומר? מה שאלת? בתשלומים אפשר, כן. זה עובד, כן. יש לי שאלה לרב שמתקשרת לסדר ההזק שאמרת קודם. שני נערים, חובשי כיפה דווקא, עומדים באופן קבוע בפתח של מלון, אחד המלונות פה, וכל מי שצריך לעבור עובר דרך מסכת הרעלים שלהם, נשים בהיריון, מתאמני חדר הכושר, אורחים, זה גם מלא חלק מהלובי. אני ניגשתי אליהם, ניסיתי להגיד להם שהם מזיקים, לא עוברים משווה. אפילו הקרנתי להם חלק מדעות של הרבנים ברשת, היה נדמה שזה עזר. מלמחרת, כל פעם שראו אותי, היו רצים לדלת לעשן בכוונה. לא הבנתי, מה הם עושים שני החרדים? חרדים אמרת? לא, נערים, חובשי כיפה, לא חרדים. שמה הם עושים בכניסה? תמיד עומדים שם ומעשנים. כל הזמן מעשנים בכניסה. עומדים דווקא בכניסה לעשן, להכניס אוויר ולהוציא אוויר. מה ההסבר שלהם למה הם עומדים שם? התעקשות על זכויות, וזה למרות... לא הבנתי, המלון אוסר עישון בכניסה? החוק אוסר דבר כזה. לא, אני שואל, אבל המלון מקיים את החוק? לא. למה? לא הבנתי. למה לא פנית למלון? פניתי. מה אמרו? הם אמרו שהם לא אוכפים על מפונים. תראה, עשן זה נקרא הזק. ואם אתה מעשן על הפנים של מישהו, אז אתה מזיק. זה איסור מן התורה. הסברתי להם את זה, וגם הראיתי להם חלק מהסרטונים. היה נדמה שהם השתכנעו. מלמחרת, כל פעם שראו אותי, נזכרו תמיד לרוץ לפתח לעשות דווקא להתריס. הבנתי. אז אני שואל מה יכולתי לעשות אחרת כדי לשכנע אותם. אני אציע לך הצעה. היא ליצנית קצת, אבל בוא נראה אולי זה יצליח כנגדם. תיקח גם אתה סיגריה. תלך לשמה. תשאף את העשן ותעשה להם פוף לפנים ועוד פוף לפנים. עכשיו הבנתם? תגיד להם, זה מה שמרגישים אלה שנכנסים, אולי זה יעזור. תודה רבה. תהיה בריא. כן, הנה הגברת פה, שורה שנייה. שלום כבוד הרב. שלום, אם אפשר? כן. אני רציתי קודם כל להגיד מודה לך שאתה באת לאילת. תודה. וממש חסר לנו אותך כאן. ורציתי להגיד כמה דברים עם רציתי ככה לבקש כמה ברכות, אם אפשר לברך כמה אנשים, אם אתה יכול. אז אסתר בת ג'וליאט, רחל בת, לא זוכרת את השם, חווה, כן, של אבא, ואסתר בת זויה, שהתחתנו השנה בתשפ"ד. אמן. ועוד דבר, ראיתי אצלך אחת מהרצאות שדיברת על מזמור תודה. להגיד תודה, מזמור תודה, לא חייב, אמרת שיקרה משהו כדי וקיבלנו חיים או כל מיני, כאילו, אמרת... אני אסביר מה אמרתי. כן. מופיע באחד הספרים שהיה מישהו שנודע לו שהבת שלו נחטפה בעזה. והוא נכנס ללחץ עצום וראה נוראות כבר והכל בלי להיכנס עכשיו לתיאורים מרובים. ופתאום הוא מתעורר בסלון, זה היה חלום. איך הוא שמח שזה רק חלום ולא קרה במציאות והכל. נו, אדם כזה לא צריך לעשות סעודה, הודיה לקדוש ברוך הוא שבאמת הבת שלו לא נחטפה ולא עברה את מה שעברו שם וכו'. לא צריך להודות לשם, ודאי צריך להודות לשם. מזה למדתי, עשיתי קופת צדקה בכניסה לבית,
וכל פעם שאני נכנס בברוך השם, כולם בריאים, כולם חיים, כולם קיימים, אני שם מטבע צדקה, ואומר את הפסוק, ולא נפקד ממנו איש, ואומר מזמור לתודה לקדוש ברוך הוא, שכל המשפחה, כולם בריאים, כולם חיים והכל. מה, צריך לחכות עד שמישהו יהיה חולה, או עד שמישהו יהיה זה, ועד שזה, בשביל להודות לקדוש ברוך הוא שהוא יצא מהניתוח, והוא בריא, מה פתאום? אדרבה, צריך להודות שכולם בריאים וחיים, ולא נפגע אף אחד. אז הרבה אצלנו בקהילה עשו קופה בכניסה, כתוב עליה ולא נפקד ממנו איש, איך שנכנסים הביתה כל פעם, שמים מטבע צדקה ואומרים מזמור לתודה. זה מה שהיא אומרת, כן. נכון. אז אני קודם כל שמעתי את הדבר הטוב הזה, ומה שאני עשיתי, אני 3 ימים בשבוע, בינתיים, אני לא יודעת איך, לקחתי לעצמי, עשיתי שעון מעורר, ואני אומרת מזמור תודה בשעות שאני בחרתי כל שעה, בוא נגיד בחלק הזמן, אומרת מזמור לתודה, אומרת לבורא עולם שמודה לו על הכל מה שהוא עשה בשבילי בשעה הזאת, מה שכאילו אני ראיתי, שמתי לב לזה, וגם מוסיפה שאני מודה לו על כל חייל שהוא נשאר בחיים, ועל, סליחה, דמעות שלי די קרוב, כבוד הרב כבר מכיר אותי. וזה עשה דבר נפלא, המוח שלי הפסיק להתרכז בדברים השליליים, וזה עשה שאני עכשיו רואה דברים חיוביים, ואז בגלל זה אני כאילו אומרת כל יום, לא רק שכמובן חבל מישהו שמת, נפטר ונהרג וזה, אני עכשיו אומרת כל יום, בורא עולם אני מודה לך על כל יהודי שנשאר בחיים להיום, בריא ושלם, וגם על החיילים. יפה מאוד. אז רציתי רק לשתף. תהיי בריאה. כן, שאלה נוספת, תן לבחור באמצע כאן. טוב, אז ככה כבוד הרב, היה לי כמה שאלות. אני בחור שמתגייס עוד חודש וחצי ככה, ואני רוצה להגיע למיוחדות כמו שייטת וכאלה. אני חדור מטרה לשייטת, אבל עושים לי איזה בעיות בצבא, ורציתי לדעת ממך מה אני צריך, כאילו בוא נגיד ככה, אם אתה רוצה להגיע לאן שאתה רוצה להגיע בכל דבר בחיים, כדאי לך ללכת 3 פעמים לכותל המערבי, 3 ימים רצופים, ולסיים שם כל פעם ספר תהילים. אבל היות ואתה אילתי וקשה כל פעם לטוס, אז תשהה שם 3 ימים, וכל יום תגיע לכותל המערבי, תגיד מזמורי תהילים מא' עד קוף נון, תסיים את התהילים, יש עיר לרצון אחרון מה שאתה רוצה, 3 ימים תבקש מה שאתה רוצה, בעזרת השם לא זזה שכינה מכותל מערבי, ואם הבקשה שלך רצויה לפני השם היא תתקבל. הבנתי, תודה רבה. בהצלחה. כן, שאלה נוספת, הנה הבחור פה, שורה ראשונה, אחריו יש מישהו בשורה השנייה. ערב טוב. אין לי שאלה, יש לי בקשה. אם אפשר, יש לי חלום שתשים עליי ציצית. בשמחה רבה, בכבוד. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך. יש עוד חבר'ה שרוצים בכבוד, בואו. הכל יאמרו אין קדוש כשם
הכל יודוך, להכל ישבחוך, להכל יאמרו, אין קדוש כשם. והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, ושמחת בימיך והיית אך שמח, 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 ושמחת בימיך והיית אך שמח. ושמחת בימיך והיית אך שמח, ושמחת בימיך והיית אך שמח, ושמחת בימיך והיית אך שמח. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. תפילת ערבית אחרי ההרצאה. שבת מקדש שביעי שבת. מקדש שביעי שבת.